לילה ואני, מאת גלקטיון טוביזה. עם עת בידי אני יושב לבד כשלילה בוער, נמס, חיוור. הרוח שנכנסת מהחלון מספרת לי את אגדת העמק. האדמה מנסה להסיר את הצעיף שהירח זרק על פניה. הרוח תחת חלוני נעה עם פרחי לילך בחיבוק משוחרר. עמודים כחולים מתרוממים, נשענים על רקות של שמיים בגון יונה. כמו מלאים בתשוקה, כמוני, שאת השורות האלה בחרוזים מהלל. כישוף בדממה משנה את העולם, עם אור קסום חמקמק. כמו מלא ברגשות תשוקה, כמו ליבי בלילה הזה. בתוך ליבי מזמן אני נושא סוד חבוי מכל עין, שלא יוכתם מנשימה או נגיעה, עמוק בתוך ליבי בטוח הוא שוכן. אין יודע מה מסע הצער שלב אחד יכול בשקט לשאת. אין יודע את הייסורים שהם שלי, שחבויים בתוך ליבי לעד. חיבוקים חמים של זרועות רכות, פלאי חזה מלא אהבה, לא יוכלו אף פעם לפתות לצאת את הסוד שבתוך ליבי בבטחה נח. שינה, כמה שהעיניים יהיו כבדות, כערה עם יין שופע תמיד. לא יוכלו להגיע לסוד ששמור בחשכת הלב הזה שלי. בשעות ללא שינה, כשלילה זורח על חלוני באור לבן בהיר, אני פותח לרווחה את ליבי ומראה את סודי ללילה הלבן הבהיר. לילה יודע את הייסורים שאני עומד בהם, את האושר שחלף אותי. בכל העולם, אנחנו רק שנינו, לילה ואני, לילה ואני. זה השיר של גלקטיון טוביזה. על הבדידות ועל עצמו. ואם אנחנו כבר בשירי אהבה, אני חושבת שכדאי לעבור לשיר של וז'ה פשבלה. אבל רגע.